הוא גם נותן לחוט, אנטי-אייג'ינג, SPF 50 ו-full coverage. מה עוד את יכולה לבקש כשאת קמה בבוקר? חוץ מכוס קפה ממש ממש טוב. אהלן, מה העניינים? ברוכה הבאה או ברוכה השבה, מה שלא יהיה, אני שמחה שאת פה איתי. היום אני הולכת לדבר על הדברים ההכרחיים לאור שלנו בקיץ, זה לשים כמובן מקדם הגנה. אני רוצה להראות לכם כמה מקדמי הגנה שיש לי פה, שאני ניסיתי אותם, ויש לי את ההתרשמויות האישיות שלי מהם. אני אתחיל עם אבן, כולנו מכירים את החברה הזאת, היא נמצאת בסופר פארם, זה מיוצר בצרפת. מקדם ההגנה הזה הוא 50, אני נוטה בדרך כלל לבחור ב-50, 30 נראה לי מועט. מקדם ההגנה הזה הוא עמיד במים, היפואלרגני ומתייבש בלי להשאיר איזשהו דביקות כזאת. אני מאוד מאוד אוהבת אותו ואני בהחלט ממליצה עליו, אני אשאיר מחיר שלו ואת השם המלא פה. הבא בתור הוא הקרם הזה. זה קרם שרכשתי אותו בעיקר, המוטיבציה שלי הייתה כי אני עשיתי וידאו על קרמים ומוצרי טיפוח והגנה לאור מאוד מאוד רגיש, אור עם אלרגיות, אור עם סבוריה, אדמומיות, קילוף, אסמה שלו וכולי. אני אקשר את הקליפ הזה עכשיו למי שמעניין אותה, למי שיש לה אור רגיש. בכל מקרה, הקרם הזה הוא באמת נהדר לטפל ברגישויות באור. יחד עם זאת, המינוס שלו זה שהוא משאיר מעטה לבן. כדאי לערבב אותו עם מייקאפ שהוא בגוון או שניים כהלך, ואת מקבלת גם גוון מצוין וגם הגנה מצוינת. מי שיש לה אור מאוד מאוד יבש, זה מעולה בשבילה. ומי שיש לה טיפה נטייה לשומניות בקיץ או להזעה, היא נעשית מבריקה והנקבוביות נפתחות עוד יותר. אנחנו נעבור למקדם ההגנה הבא, שאותו אני מאוד מאוד אוהבת, אני אוהבת גם את הריח שלו, הוא נעים לי והוא עדין. זה מקדם הגנה של ניבאה לפנים, SPF 50 כמובן. הוא נותן למעשה הגנה נרחבת יותר, גם ל-UVA וגם ל-UVB. זה הקרם למעשה, הוא יוצא לבן, אבל כמו שתראו, הוא נמרח, ובסופו של דבר, כשהוא נספק באור, לוקח לו קצת זמן, אוקיי? כאילו, את צריכה למרוח אותו בזמן שאת שותה את הקפה שלך ולחכות טיפה. אבל הוא בהחלט הופך להיות שקוף, כמו שאתן רואות, ומהר מאוד הוא גם הופך להיות מט. זה ספציפי, הקרם הגנה הזה, הוא נקרא Shine Control, הוא מתאים למישהי שיש לה אור שומני יותר, אני אכתוב לכם את השם המלא ואת מחירו. אתם יכולות להשיג אותו בכל סופר פארם, קל מאוד למצוא אותו. מקדם הגנה השני שאני רוצה לדבר עליו מחברת ניבאה, הוא מגיע במוס, הוא גם 50 SPF וגם יש לו הגנה של UVA ו-UVB. הוא מציין פה על הבקבוק 0% white residue, כלומר הוא לא משאיר לך משחה לבנה על הפנים. הוא לחוטי מאוד, כתוב פה moisture mousse ושמו כן הוא. יש לו גימור קצת מבריק. אם את שמה עליו מייקאפ שהוא מייקאפ מט, אז זה יעלים את הברק. אבל שתדעי שזה משאיר לך קצת ברק, אני אשים את זה על היד השנייה. הופ! זה כיפי. וכשאני מורחת אותו, הוא לא משאיר לי לבן, הוא נספג, אבל יחד עם זאת, מהניסיון שלי, הוא משאיר ברק על הפנים. ועוד פעם, פשוט בחרתי מתוך המייקאפים שיש לי, בחרתי מייקאפ שהוא יותר מאץ', וזה ניטרל את כל הברק הזה. התחושה מאוד מאוד נעימה, וגם הוא לא הפריע למייקאפ להימרח, הוא לא הפריע למראה של המייקאפ. נהדר. מי שצריכה לחוט בבוקר, זה גם נותן לחוט וגם נותן לך הגנה, וכל כך חשוב, בנות, כל כך חשוב למרוח את זה. זה אסנשיאל, זה הדברים הכי בסיסיים בקיץ הישראלי. עכשיו אני הולכת לדבר על שני מוצרים שהם ביבי. אוקיי? ביבי קרים או סיסי קרים זה למעשה מוצר שהוא גם לחוט, גם יש לו צבע, אבל אין לו את אותו קאבר, אין לו את אותו כיסוי כמו מייקאפ, והוא גם נותן SPF. הראשון שבהם זה דוקטור אור. סליחו לי על איך שזה נראה, זה פשוט באמת משהו שהשתמשתי בו לאורך הרבה זמן, הוא כבר עוד מעט נגמר לחלוטין. הקרם הזה הוא לחוט ומייקאפ, SPF 30, עוד פעם,
בשבילי זה קצת מעט. אם את באמת יודעת שאת הולכת עם כובע ואת לא נחשפת הרבה לשמש, גם לא דרך השמשה של האוטו וכולי, SPF 30 יספיק לך בשביל איזה ריצה קטנה מחוץ למשרד וחזרה וכולי, אבל זה בחירה אישית. אני במשך תקופה ארוכה השתמשתי בזה, אבל זה היה בתקופה שעוד לא השתמשתי בחומצות ורטינול, ולכן רשיתי לעצמי ללכת עם SPF 30 בלבד. דוקטור אור, אני לא יודעת אם אתם יודעות, אני שמה לכם פה את השם ואת המחיר. זה פיתוח של רופאי אור, זה נבדק לאור רגיש וזה ללא פרבנים, במרקם קל, נטול שומן לכל סוגי האור. אוקיי, זה הקרם, אני אמרח לכם אותו פה. אתם רואות, יש לו צבע כזה מייקאפי משהו. וכשאני מורחת אותו, הוא די משתלב עם האור. אולי קצת ככה מנקה את הגוון, אם יש לך ג'ינג'ים ונמשים וכולי, זה קצת נותן קאבר, אבל כל כך קל שכמעט בלתי נראה. המוצר הבא הוא מוצר שגם זכה לפרסים והרבה מאוד המלצות על ידי יוטיובריות, ולכן קניתי אותו, ואני חייבת לציין שהוא באמת מדהים. זה מוצר של חברה שנקראת It Cosmetics. נכון, לא מוכרים אותה בארץ, אני אתן פה את השם ואת המחיר, וגם מאיפה ניתן לרכוש את זה. המחירים הם לא גבוהים של החברה הזאת, ועוד פעם יש לנו אתרים נפלאים שאנחנו יכולים להזמין מהם, והמשלח הוא בחינם ומגיע די מהר. המוצר הזה נקרא Your Skin But Better, Color Corrector, בגלל זה זה CC Cream, לא BB Cream, Full Coverage Cream, ולכן מודה, המוצר הזה הוא Full Coverage, הוא ממש כמו מייקאפ בכיסוי מלא, הוא מדהים והוא משאיר את האור, לא מבריק, גימור קטיפתי נהדר, SPF 50, UVA ו-UVB, והוא Anti-Aging Hydrating Cream, כך שהוא גם נותן לחוט Anti-Aging, SPF 50 ו-Full Coverage. מה עוד את יכולה לבקש כשאת קמה בבוקר? חוץ מכוס קפה ממש ממש טוב. מדהים, אני אראה לכם, יש לייט ומדיום, אני ככה קניתי את שני הגוונים ושיחקתי איתם. אני אראה לכם את המדיום, שהוא טיפה טיפה כהלי, ולכן לפעמים אני מערבבת אותו, בו שמתי ממש מעט, שתראו קצת יותר טוב. אני לא יודעת אם אתם רואות, אבל האמת שזה די משתלב יפה עם הגוון אור שלי, כרגע כשבקיץ אני קצת יותר שזופה, אבל הוא ממש full coverage, מומלץ ביותר. אז בנות, הגענו לסיום של עוד וידאו, אני מקווה שנהנתן, וזה היה אינפורמטיבי בשבילכם, ושיהיה לכם יום מדהים.